יום צהוב, כתבה ריקי זקן. יואב התעורר היום במצב רוח צהוב. לבש חולצה צהובה ומכנסיים צהובים, וחבש את הכובע הצהוב. אכל תירס, שתה מיץ אננס, וקינח עם בננה. בגינה התגלש יואב במגלשה הצהובה ושיחק באופנוע הצהוב. יואב הרגיש טוב. יואב נהנה מיומו הצהוב. בערב אבא חזר מהעבודה, הוא הביא ליואב הפתעה. הוא קנה לו בלון ירוק. מה פתאום ירוק? יואב כעס. אני רוצה בלון צהוב. אבא לא הבין. משהו בטח קרה. יואב תמיד שמח לקבל הפתעה. והוא אף פעם לא שוכח לומר תודה. אבא לא ידע שזה היום הצהוב של יואב. למקלחת לקח יואב את כל משחקי המים הצהובים. כף צהובה, דלי קטן צהוב וברווזונים. אבא צחק. הוא הכין דפי ציור וצבעים צהובים. אחרי המקלחת הוא ויואב יציירו שמש ולימונים. אבל אחרי המקלחת יואב לבש חולצה ירוקה ומכנסיים ירוקים. זה הלילה הירוק שלי, הוא הכריז. נתן לאבא נשיקה, אמר תודה, והלך לישון עם הבלון הירוק.